רוצים להתחיל לחסוך? מעולה. הגעתם למקום הנכון. ביחד עם צוות המומחים של אנליסט, אספתי עבורכם את כל מה שחשוב להכיר על מוצר חיסכון מעניין במיוחד, קופות גמל להשקעה. זהו למעשה מוצר חיסכון שמתאים לחיסכון לטווח קצר, לטווח בינוני וגם לחיסכון עד גיל פרישה. אפשר למשוך ממנו כסף מתי שתרצו בניכוי מס רווח הון כדין, אבל אם תבחרו לחסוך עד גיל פרישה ולמשוך את הכספים כקצבה, תוכלו ליהנות מהטבת מס ייחודית. קופת גמל להשקעה מנוהלת בבתי ההשקעות, כמונו, אנליסט, או בחברות הביטוח, והיא מאפשרת לכל אחד ואחת להפקיד אליה סכום שלא יעלה על התקרה השנתית הקבועה בחוק. אתם יכולים להפקיד עבור עצמכם בכל גיל, בכל שלב בחיים, כל סכום עד התקרה בכל שנה. חשוב לשים לב שתקרת ההפקדה השנתית היא לאדם בכל קופות הגמל להשקעה שלו. יותר מזה, אם יש לכם ילדים מתחת לגיל 18, תוכלו עבור כל אחד מהילדים לפתוח קופת גמל להשקעה ולהפקיד בכל שנה בנפרד עד סכום התקרה השנתית. אגב, גם סבים וסבתות יכולים לפתוח קופת גמל להשקעה על שם הנכדים ולהפקיד לשם כספים. זו דרך מעולה לחסוך עבור העתיד שלהם במקביל לתוכנית חיסכון לכל ילד. איזה עוד מידע תרצו שהמומחים של אנליסט יסבירו? כתבו לנו בתגובות.